boldly venture into the latent space and beyond. שלום לכם אנשים יפים. אני שמח לראות אתכם בפרק חדש של בינה בקטנה. בפרק שאחרי החגים. אז אולי באופן רטרואקטיבי, אני רוצה לאחל לכולנו שנה טובה וגמר חתימה טובה. ולהתחיל שנה חדשה של פרקים חדשים. ובפרק הזה אנחנו נעשה משהו שונה. אנחנו לא נדבר על workflows, כן. אנחנו נדבר על נושא אחר, נושא טכני, קצת מסובך, קצת מתסכל, בחלק מהמקרים קצת כואב, אבל נוגע לכולנו. מסתקרנים לדעת על מה אנחנו נדבר הפעם? תכף תגלו. בואו נודה בזה. כמה פעמים קרה לכם בלהט הרגע התלהבתם מאיזה custom node חדש, או איזה תוסף מלהיב לקומפי, התקנתם אותו, עשיתם ריסטארט לקומפי, ובום טרח. הקומפי לא עולה, ובפועל קיבלתם סביבה שבורה. אני באמת מתחבר לכאב העמוק הזה ועל תחושת התסכול. אני חוויתי את זה לא פעם ולא פעמיים. אני בטוח שרבים מכם גם. ולכן, בפרק הזה אנחנו נדבר על איך לא לשבור סביבות. או ליתר דיוק, על הדרך בה אפשר לגבות את הסביבה שלכם, ולחזור לנקודת הגיבוי, אם קרה מקרה בו התוסף המלהיב החדש הזה עשה משהו ל-dependencies וחרבש לנו את כל הסביבה הקיימת. אבל טיפה לפני שאנחנו מתחילים, אנחנו צריכים להבין מה זה סביבה ואיך קומפי עובד מתחת למכסה המנוע. כמו שרובכם יודעים, קומפי הוא רק מעטפת. הוא מעטפת למנוע של Stable Diffusion, שלמעשה רץ בסביבת פייתון, כן? סביבת פייתון זה למעשה הליבה של קהילת הקוד הפתוח. ולכן כדי לרוץ, קומפי UI זקוק לסביבה שבתוכה רץ הפייתון עצמו. הוא נעזר בכל הספריות עזר שלו, שלמעשה מריצות את התוספים השונים ואת ליבת הקומפי. כשאני מדבר על ספריות, אני מדבר על libraries, כן? בטח ובוודאי שמעתם על ספריות כמו Transformers או PyTorch או Torch וכאלה ואחרות. אלה למעשה ספריות שאנחנו מוסיפים לתוך הסביבה של פייתון, והוא נעזר בהם. הוא כשלעצמו למעשה לא נעזר בהם, אבל כל התוספים שכתובים בפייתון יכולים לקרוא לפונקציות מתוך הספריות האלה. וכמו בכל מצב בו קיימות ספריות שונות ומשונות, לכל אותן הספריות יש גם תאימות מסוימת אחת כלפי השנייה, גם תלות מסוימת אחת מהשנייה, מה שנקרא dependency, וגם מן הסתם הגרסאות שמשתנות ברגע שהספריות האלה מקבלות פונקציות חדשות או שכתוב יסודי של הקוד. וכשאנחנו משנים או משדרגים או מחליפים ספרייה מגרסה מסוימת בספרייה בגרסה אחרת, לפעמים אנחנו משדרגים, לפעמים אנחנו משנמכים, אבל מה שקורה זה שה-dependencies שלנו, התלות של ספריות אחרות או חלקים שכתובים בפייתון שניגשים לפונקציות בספרייה הזאת, יכולים להשתבש. פונקציה מסוימת יכולה להיות לא קיימת בגרסאות שונות של אותה ספרייה. אותה הפונקציה יכולה לקבל פרמטרים או ערכים שונים בגרסאות השונות של הספרייה. ישנם ספריות שלא יודעות לעבוד עם גרסאות מסוימות של ספריות אחרות. שוב פעם, אנחנו חוזרים לעניין ה-dependencies. כל העסק הזה הוא מאוד מאוד מורכב, אבל זה מה שקורה בקוד פתוח. זה מה שקורה כשיש לנו יד חופשית לשכתב או להוסיף או לשנות את הספריות עבור התוספים שלנו.
ולצערי הרב זה מה שקורה כשאנחנו מתקינים תוספים, אנחנו מתקינים custom nodes חדשים, שבודקים עם איזה ספריות או איזה גרסאות של הספריות הם יודעים לעבוד, ואם הגרסה שמותקנת אצלנו בסביבת הקומפי שלנו לא תואמת את הגרסה שהתוסף הזה צריך, מה שקורה שבאופן אוטומטי תהליך ההתקנה מוחק את הגרסה של הספרייה הקיימת, ומתקין במקומה ספרייה בגרסה החדשה, בגרסה שהתוסף הזה צריך. זה טוב, נחמד ויפה כשיש לנו 2, 3, 4 תוספים, אבל תחשבו על זה ככה, ברגע שיש לנו עשרות תוספים, עשרות custom nodes, העלילה מתחילה להסתבך, כי חלק מהם זקוקות לגרסאות מסוימות של הספריות, וכשהתוסף משענמך או משדרג, ובאופן כללי מוחק את הגרסה הקיימת ומתקין במקומה גרסה אחרת, הוא יכול לגרום לנזק לתוספים האחרים שזקוקים ספציפית לאותה הגרסה שהייתה מותקנת עד כה. מתסכל, מסורבל, אני יודע, אבל יש דרך לפתור את זה. אוקיי, אז נדבר קצת על קומפי ועל סביבות פייתון. אני לא יודע אם אתם יודעים, הרבה לפני הקומפי הרגיל שאנחנו מכירים היום, האפליקציה, היו שתי גרסאות לקומפי. הקומפי סטנדלון והקומפי פורטבל, אוקיי? עם הזמן הסטנדלון שרץ בחלון הדפדפן שלנו הוחלף על ידי אפליקציה שאנחנו מכירים אותה כיום, כן, זאת האפליקציה שאנחנו מורידים מהאתר של קומפי. עם זאת, הגרסה הנוספת של קומפי, הקומפי פורטבל, שאפשר להוריד אותה מגיטהאב, והנה אנחנו מגיעים אליה כאן, ה-Windows Portable Package, עדיין ניתנת להורדה, והיא מספקת איזשהו פתרון חילופי שבעיניי, לעניות דעתי, הרבה יותר נוח והרבה יותר קל לעבודה. אם כי עדיין לא מדובר באפליקציה, אלא בממשק הישן שרץ ישירות מתוך הדפדפן, אבל יש לזה בונוסים נחמדים. התחלנו לדבר על סביבות. מהי סביבת פייתון? אז תחשבו על זה שכדי לרוץ המערכת שלכם, בין אם מדובר באפליקציית קומפי או בקומפי פורטבל, צריכה לאיזושהי סביבת הרצה של פייתון, שמכילה את כל הקבצים הנחוצים לפייתון כדי לרוץ. בין אם מדובר בפייתון עצמו, בקובץ פייתון exe, בין לתוספים החיוניים, בין לדברים שהפייתון צריך כדי להגדיר את עצמו, ובין אם מדובר בספריות הנחוצות. בתוך הסביבה הקטנה הזאת רץ לו פייתון, ובעזרת הפייתון הזה שרץ בתוך ה-environment, בתוך הסביבה הזאת, קבצי פייתון שרצים בקומפי, זאת אומרת התוספים או החלקים של קומפי, ניגשים בתוך אותה סביבה לספריות הנחוצות, ועושים את מה שהם עושים. העניין הוא שבגרסת האפליקציה או בגרסת הסטנדלון של קומפי, הסביבת פייתון, ה-Python environment היא סביבה גלובלית. זאת אומרת, זו סביבה שמותקנת בעזרת התקנה של פייתון עבור Windows או Mac או כל מערכת הפעלה אחרת. וכשקומפי ניגש לסביבה הזאת, הוא ניגש למעשה לקבצי מערכת, כן, שהם מותקנים בין אם מדובר ב-Windows, ב-Mac או ב-Linux. זה נחמד, אבל השינויים שנעשים בתוך הסביבה הזאת הם שינויים גלובליים. זאת אומרת, לא רק קומפי, אלא כל דבר אחר שהוא נעזר בפייתון וחייב את הפייתון environment הזה, למעשה יקבל את השינויים שנעשו. אם עשינו שדרוג כלשהו, התקנו תוסף כלשהו שביקש מאיתנו לשדרג או לשענמך אחת מהספריות שרצות בתוך ה-environment, זה ישפיע גם על יתר התוכנות או הרכיבים
שניגשים לאותה הסביבה, לאותו ה-environment. אנחנו יכולים לעשות איזשהו טריק ולהיעזר בסביבות וירטואליות כמו קונדה או ונב, כן, ולנהל כמה סביבות פייתון שונות שכל אחת מהן עובדת עבור אפליקציה מסוימת, וכך אנחנו יכולים למעשה לנהל גרסאות או לבצע איזשהם התאמות בתוך אותן הסביבות הווירטואליות. הן יכולות להיות כמה סביבות, כן? 3, 4, 8, 20 סביבות פייתון שונות שלא קשורות אחת בשנייה, לגמרי מבודדות אחת מהשנייה, ולמעשה לשלוף את גרסה הנחוצה לנו כשאנחנו מריצים תוכנה כלשהי או תוסף כלשהו, או יש לנו דרישה לעבוד עם סביבה שנעזרת בגרסאות מסוימות של ספריות. אבל העסק הזה טיפה מסורבל, וקצת מתחיל לעלות על העצבים ברגע שאנחנו מבינים שכל סביבה כזאת תופסת עוד ועוד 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 מקום, ובמהרה אנחנו מגיעים ל-80, 90, 100 ג'יגה שנאכלו לנו על ידי כל אותן הסביבות הווירטואליות האלה. מה כן שגם ניהול ה-packages, כן, ניהול ה-dependencies הוא לא כזה שקוף בגרסת העבודה הזאת, וזאת הסיבה שבגללה אני לא כל כך מחבב לעבוד עם גרסאות של Comfy Standalone או האפליקציה. מה שאני כן עושה, אני עובד עם גרסת Portable. עכשיו, גרסת Portable, כמו שאמרתי, רצה בתוך חלון הדפדפן שלכם, זה הממשק המיושן יחסית של Comfy. עם זאת, יש לה יתרון אחד עצום. היא לגמרי עצמאית ולא קשורה לשום סביבה או לשום דבר שמותקן במערכת שלכם. זה Portable. אתם יכולים פשוט לעשות לה copy-paste ממחשב אחד למחשב אחר ולעבור איתה כשהיא נמצאת על דיסק און קי בין מחשבים שונים, והיא עדיין תמשיך לתפקד ולעבוד, כי היא מערכת שהיא מערכת אטומה בפני עצמה. היא מסוגלת לספק לעצמה את סביבת הפייתון הנחוצה, ואת אותה הסביבה אנחנו יכולים להעביר ממחשב אחד למחשב אחר, או ממקום מסוים בדיסק למקום אחר בדיסק, בלי לדאוג לזה שזה יפגע לנו בתאימות או בתלות כלשהי בקבצים שחסרים ולא נמצאים. לכן זה סוג של מערכת ניידת, כן, הפורטבל למעשה ניידת וסגורה בפני עצמה. אוקיי, התקנו את Comfy Portable, פתחנו אותה באחת התיקיות בדיסק שלנו, זה מה שאנחנו מקבלים, כן? זה הבפנוכו של ה-Comfy Portable. אנחנו רגילים להפעיל את ה-Comfy שלנו, כן? בעזרת הקובץ הפעלה, Run NVIDIA GPU. רובכם אני מניח מכירים את השטנץ, את הנוהל, אבל בואו נתבונן רגע בתיקיות הנוספות שיש לנו. יש לנו פה את התיקייה הראשית של Comfy שמכילה למעשה את כל הרכיבים של ה-Backend של Comfy. אבל חוץ מהמודלים וה-Custom Nodes שיש לנו בתוך התיקייה הזאת, אנחנו נוטים להתעלם מהתיקיות האחרות, וזה החלק החשוב בגרסת הפורטבל. שימו לב שבגרסת הפורטבל יש לנו תיקייה שנקראת Python Embedded, וזה בדיוק סביבת הפייתון המבודדת שהגרסת פורטבל רצה איתה. זאת הסביבה של הפייתון שלנו שיכולה לעבור איתנו ממחשב למחשב או מכונן לכונן, והיא נושאת איתה את כל ה-dependencies ואת כל הספריות יחדיו. אם אנחנו ניכנס לתוך אותה תיקייה, לתוך ה-Python Embedded, אנחנו נראה שיש לנו פה מגוון שלם של תיקיות שקשורות לסביבה עצמה, ומה שמעניין אותנו זה התיקייה או התת תיקייה בשם lib, כן, libraries. ובתוכה אנחנו נמצא עוד תת תיקייה, site packages, וכאן, שימו לב, כל מה שאתם רואים כאן זה למעשה ה-libraries שסביבת הפייתון שלנו נעזרת בהם. כל אותם ה-libraries ששמענו עליהם לא פעם ולא פעמיים, למשל ספריית ה-Transformers, כמו שאתם רואים כאן,
או למשל ה-PyTorch. בבקשה, הנה ה-PyTorch, יש כמובן גם את ה-Torch, הנה ה-Torch, כן, הגרסה שלי לצורך העניין זה 2.8 פלוס קודה 128. כל העסק הזה זה למעשה ה-libraries, כולל ה-dependencies, שסביבת הפייתון המבודדת הזאת, הפייתון embedded של Comfy UI Portable, רצה איתה. וזאת הספרייה שמשתנה ברגע שאנחנו משדרגים או משענמכים גרסאות של ספריות. אז מה שאנחנו כן יכולים לעשות במקרה הזה, זה למעשה לגבות את כל התוכן של התיקייה הזאת. והיה ונדפק משהו או שפגענו בדפנדנסי כלשהו, כשהתקנו custom node חדש, אנחנו יכולים לשחזר את התוכן של התיקייה הזאת חזרה לתוך תיקיית שוב פעם, שימו לב, Python Embedded, lib, site packages, ואנחנו פשוט יכולים להחזיר את התוכן מתוך הגיבוי שעשינו לכאן, ואז כל דבר יחזור למקומו, חוץ מכנראה ה-dependencies של ה-custom node החדש שהתקנתם ושדפק את כל הסביבה. אבל את ה-custom node אנחנו יכולים למחוק, אני בטוח שאתם יודעים איך, ואם לא, אז הולכים ל-Comfy, תיקיית ה-custom nodes, בוחרים את הנוד הקונקרטי שגרם לבעיות, ומוחקים את התיקייה שלו. אבל טיפה לפני שאנחנו מגיעים לעניין הגיבוי, אני רוצה להראות לכם איזשהו טריק קטן. למעשה, כשאנחנו מתקינים תוספים שבמהלך ההתקנה מתקינים ספריות או משדרגים ספריות, אין לנו שום דרך לדעת איזו ספרייה מותקנת, אם היא מותקנת, כרגע במערכת. זאת אומרת, ברגע שיש לנו סביבת קומפי פעילה ותקינה, אנחנו לא באמת מנהלים איזשהו רישום על איזה גרסאות של אילו ספריות אנחנו רוצים נכון לאותו רגע. ואם היה לנו רישום כזה, יכולנו לראות ולזהות באופן ודאי איזה עדכון של איזו ספרייה למעשה גרם לכל הטאקיל הזה והקריס לנו את כל הסביבה. וזה משהו שאנחנו כן יכולים לעשות, ותכף אני הולך להראות לכם איך. אז הדבר הראשון שאנחנו נעשה, אנחנו נלך לתוך תיקיית ה-Python Embedded, לתוך סביבת ה-Python שלנו, למקום שבו נמצא קובץ ה-Python.exe. אנחנו נעשה copy ל-directory path, אנחנו נריץ cmd, command prompt, בתוך ה-command prompt הזה, אנחנו ניגש לכונן בו מותקנת הספרייה או התיקייה של Comfy UI Portable, cd, change directory, ctrl v לפאth שעשינו, והנה אנחנו נמצאים בתוך התיקייה של סביבת Python שלנו. ומכאן העלילה מסתבכת. מה שאנחנו עושים, אנחנו מתחילים להקליד Python, למעשה קובץ ההפעלה של Python, -m, שימו לב, הכל באותיות קטנות. PIP, למי שלא יודע או לא מכיר, PIP זה למעשה ה-Package Manager של סביבת Python, הוא אחראי להתקנות שענמוכים ושדרוגים של כל הספריות שאנחנו עושים במהלך ההתקנה של Custom Nodes. אבל מי שלא יודע, ל-PIP יש עוד פקודה אחת נחמדה ושימושית, שזה פקודת freeze. freeze, מה שהפריז עושה, זה למעשה סורק בפנוכו את התוכן של תיקיית libs ו-site packages, ומונה את כל הספריות המותקנות, כולל הגרסאות שלהם. בואו נראה. Enter. עכשיו, אתם רואים שיש לנו פה רשימה מאוד מאוד ארוכה של כל דבר אפשרי שמותקן וקיים
נכון לרגע זה בתוך סביבת הפייתון הקיימת שלי, כולל כמובן הגרסאות, אבל מה זה מטיב לנו אם אנחנו רואים את זה בתוך CLI וכרשימה אחת ארוכה? אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה לחזור על הפקודה הזאת, רק אחרי הפריז אנחנו ממשיכים ומוסיפים גדול, רווח, ואז שם של קובץ טקסט חדש שלתוכו כל המידע הנחמד הזה יישמר, למשל current libs.txt. Enter. ואז כל הפלט הנחמד הזה בסופו של דבר הולך לתוך אותו הקובץ שציינו, במקרה שלנו current libs.txt, שמונה בתוכו את הרשימה של כל הספריות שמותקנות לנו בסביבת הקומפי שלנו, כולל כמובן הגרסאות שלהם. ומכאן אנחנו יכולים לזקק את המידע, איזה תוסף או איזו ספרייה עברה שדרוג, ומה בדיוק הקריס לנו את המערכת, ונדע להבא שספציפית התיקייה או הספרייה הזאת גורמת לנו לבעיות, ואנחנו יכולים להימנע מלשדרג או לשנמך אותה לגרסה מסוימת. שרדתם את כל החפירות הטכניות עד עכשיו? ברכות. עכשיו אנחנו מתקדמים לעניין הגיבויים. אז בגדול, מה דרוש לעשות? לפני התקנות שאנחנו חושדים בהם, או התקנות של תוספים חדשים, אנחנו יכולים פשוט לגבות את התוכן של התיקייה הזאת, כן, ה-lib וה-site packages, או טיפה להגדיל ראש, ולהגיד, אוקיי, אנחנו נגבה את כל סביבת הפייתון שלנו, את כל ה-environment, את כל תיקיית הפייתון embedded, ונשמור אותה על כל צרה שלא תבוא בתור גיבוי במידע, והסביבה שלנו קורסת אחרי התקנה לא מוצלחת במיוחד. אפשר לעשות את זה באופן ידני, כן, קופי, ולהביא אותה למקום אחר בדיסק, פייסט, ולשמור את הגיבויים שלנו באופן כזה, או שאפשר לעשות את זה באופן אוטומטי, ולשם כך יצרתי את קובץ ה-batch הנחמד הזה, שמה שהוא עושה, הוא עושה את הפעולה הזאת באופן אוטומטי, על ידי דאבל קליק פשוט, כולל כמובן הפקודה הנחמדה הזאת שראינו קודם, כן, Python m pip freeze, ששומר לנו את רשימת ה-libraries שלנו בתוך קובץ טקסט שנקרא libraries.txt. אני אצרף אותו בתיאור הסרטון, אתם מוזמנים להוריד אותו, לשים אותו בתוך תיקיית ה-Comfy Portable, ולהריץ אותו מעת לעת כשאתם זקוקים לגיבוי. בהרצה מהירה, בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. דאבל קליק, enter full path to your Comfy Portable directory. Enter the full path for the backup destination. בואו נייצר תיקייה, נקרא לה BCKP2. copy, paste, הופ, והנה, אחרי זמן מסוים וקצב העתקה איטי יחסי, העתקנו את כל התוכן של הספרייה שלנו לתוך תיקיית ה-Backup 2 שהגדרתי בהתחלה, וקיבלנו גם את הבונוס הנחמד הזה, ה-libraries.txt, שמונה בתוכו את הרשימה של כל ה-libraries, כולל הגרסאות שלהם. עכשיו, אם הסביבה שלנו מתפקששת, או שמשהו לא עולה יפה באחת מההתקנות הבאות, אנחנו יכולים לקחת את התיקייה הזאת, ולהעביר אותה חזרה לתוך
קומפי פורטבל. זה הכל. האלגנטיות של הפתרון הזה זה למעשה היכולת שלנו לקחת סביבה אוטונומית ומבודדת של פייתון, שהיא למעשה מהווה את הליבה של גרסת הפורטבל של קומפי, ופשוט להעביר אותה למקום אחר, לגבות אותה, לשחזר אותה, להעביר גרסאות שונות ממקום למקום, או גיבויים מתאריכים שונים, מתיקייה לתיקייה, בלי לפגוע באיזה שהם dependencies או קבצים או מיקומים או תיקיות שהם קיימים באופן גלובלי במערכת ההפעלה. זאת אומרת, סביבת הפייתון הקונקרטית הזאת, הפייתון embedded, לא קשורה לסביבת פייתון כללית, במידה ויש אחת כזאת שמותקנת במערכת. וכל המשחקים שלנו עם העברה והעתקה וגיבוי לא משפיעים על שום תלות של שום קובץ, חוץ מהקבצים או הספריות בתוך תיקיית הפייתון embedded. וזו למעשה הסיבה שבגללה אני בוחר לעבוד עם גרסת הפורטבל של קומפי. אני מקווה שהפרק הזה יעיל לכם. אני מקווה גם שהסקתם כמה מסקנות מעניינות, ושמעכשיו ואילך יהיו לכם הרבה פחות סביבות שבורות. והיה וקרה משהו מצער שכזה, שתיצאו מזה בפחות נזק ופחות תסכולים. אני שמחתי לארח אתכם בפרק הזה, ומקווה להתראות אתכם בפרקים הבאים. עד אז, להתראות.